שלום חברים, כאן ליאורה, והפעם בסרטון כיצד מארגנים את הדואר האלקטרוני בג'ימייל. תיבת הדואר שלנו מכילה אימיילים שאנחנו מקבלים מגורמים שונים, ובאפשרותנו לסדר את האימיילים לפי נושאים בעזרת תוויות, ולאחסן אותם בצורה מסודרת בתיקיות שיצרנו. התוויות של ג'ימייל מסייעות לנו לארגן את הדואר האלקטרוני ולשלוט בו. ניתן לתת צבע שונה לכל תווית, כך שנוכל לזהות את הנושא, השולח או חשיבות כל מייל. אפשר להצמיד יותר מתווית אחת למייל, והדבר מאפשר לנו גמישות ונוחות בארגון המיילים. כיצד יוצרים תווית? נכנסים לג'ימייל, מקלידים את שם המשתמש והסיסמה ולוחצים על כניסת משתמש. בחלק הימני או השמאלי של המסך, תלוי בשפת הממשק שלנו, עברית או אנגלית, מתחת לתיקיות מופיעה האפשרות צור תווית חדשה, או באנגלית Create New Label. לוחצים על צור תווית חדשה, ואז נפתח לנו חלון שנקרא תווית חדשה או New Label. בתיבה המיועדת לכך אנחנו רושמים את שם התווית, לדוגמה חשוב ביותר, ולוחצים על צור או Create. אפשר להכפיף את התווית לתווית אב. אנחנו עושים את זה במהלך יצירת התווית, כאשר אנחנו מסמנים את הסימן V ליד תווית אב או Nest Label Under, ופותחים תיבה נפתחת, ומתוך התיבה הנפתחת אנחנו בוחרים למי להכפיף את התווית. כאן לדוגמה יש לנו תיבה נפתחת, ואנחנו רואים את כל התוויות הקיימות, ואפשר ללחוץ על התווית אליה אנחנו רוצים להכפיף את התווית שיצרנו. קיימת דרך נוספת ליצירת תוויות. שוב, נכנסים לג'ימייל, מקלידים את שם המשתמש והסיסמה ולוחצים על כניסת משתמש. בצד ימין או שמאל, בחלק העליון, תלוי בשפה בה אנחנו משתמשים, אנחנו רואים גלגל שיניים. לוחצים על גלגל השיניים, נפתח תפריט, ואנחנו בוחרים בהגדרות או סטינג. מתוך ההגדרות, אנחנו בוחרים בתוויות, או labels. לחיצה על תוויות תציג את רשימת כל התוויות הקיימות. אנחנו נראה תוויות מערכת, קטגוריות, מעגלים ותוויות, אותן תוויות שאנחנו יצרנו. נגלול עד שנגיע למיקום שכתוב בו תוויות, נבחר באפשרות צור תווית חדשה. שוב, יפתח לנו חלון שנקרא תווית חדשה, שהכרנו אותו קודם בסרטון. נקליד את שם התווית, נלחץ על צור, וגם כאן, במידה ונרצה להגדיר תווית אב, נסמן V. איפה שתווית אב, נגדיר מהי תווית האב, ונלחץ על צור. לאחר שיצרנו את התוויות תיקיות, אפשר להעביר אליהם את האימיילים המתאימים. מצד עושים זאת, אסביר בסרטון הבא. להתראות בסרטון הבא. שלכם ליאורה.